תודה רבה לכם. אני רוצה להזמין לבמה את גליקריה. שלום גליקריה. שלום עופר. Welcome to Israel. תודה רבה. This is your second time in Israel. Right. How do you find the country? How do you feel? What do you think about Israel? Το Ισραήλ είναι μια πανέμορφη χώρα και καταλαβαίνω πολύ αυτούς που το αγαπούν, το λατρεύουν θα έλεγα. Πολύ φοβάμαι ότι αν θα έμενα λίγες μέρες ακόμα θα έμπαινα στον πειρασμό να γίνω μια καινούργια μετανάστης. אז ככה, היא אומרת שהארץ שלנו מאוד יפה, היא מאוד אוהבת להיות כאן. לא, זה באמת. אל תצחקו. נכון? נכון. היא אומרת שהארץ שלנו מאוד יפה, והיא מבינה מאוד את האנשים שאוהבים את הארץ שלנו, ואם הייתה קצת נשארת יותר זמן, אז אולי הייתה עושה עלייה. Right? Right. I heard you before that you sang Shabach Yerushalayim in Hebrew. Was it difficult for you to sing in Hebrew or easy? Τα Ισραηλίτικα, τα Εβραϊκά είναι δύσκολη γλώσσα, αλλά έχω μεγάλη ευχέρεια στο να μαθαίνω και ακούω σωστά και έτσι μπορώ πολύ εύκολα να μαθαίνω τα ξένα τραγούδια. היא אומרת שהשפה היא די קשה, אבל יש לה אוזן מוזיקלית והיא קולטת מהר מאוד, מסבירים לה והיא שרה, ואנשים אומרים לה שעם האקצנט הטוב שיש לה והמבטא הנהדר שיש לה, לא מבחינים שהיא לא ישראלית. Tell me, Glekeria, would you like to sing with me something together? Of course. Do you know this Greek song? Iritim, sa-da-da-da-da.